מדובר על בחור צעיר, בכניסה לבית חולים נפל, כנראה מגובה, ואיכשהו נפל, הוא בעיקר נחבל בחזה. אתם רואים פה את הפגיעה שהייתה לו בחזה, היה איזה משהו על הרצפה, במקום ניפול על הידיים, זה היה קצת גבוה, אז הוא נתקע לו בדיוק בחזה, ואתם יכולים לראות את בצד הזה איזשהו קטע לבן כזה. הוא התלונן על כאבים חזקים פה והכל, אבל כשהצילום היה יותר טוב, לא היה נראה שיש פה איזשהו פנאומטורקס או משהו. נראה קצת שקשה לבן אדם הזה לנשום. ממש כמה דקות אחרי שזה קרה, הוא כבר צולם, בגלל שזה קרה בכניסה לבית חולים. ובעקבות הצילום הזה, מה שסטיב אמר, זה שאנחנו צריכים להתכונן למשהו מאוד קשה שהולך לקרות. ככל הנראה להכין טובוס באזור, כי ככל הבן אדם הזה סך הכל צעיר, אבל סטיב אמר שהוא ככל הנראה הולך להידרדר, ולהידרדר קשה. למה? הוא רק אמר שהתצלום הזה שנעשה כל כך מהר, הוא מרשים מדי, אבל לא בדיוק הבנתי למה, זה לא כזה גדול. אבל הוא אמר שזה מהיר מדי, זה מרשים מדי, ושהוא יגיע. עכשיו השאלה היא למה? מה בסיפור? מה בעובדה שזה קרה כל כך מהר, וזה מה שיש בצלום ראתי, כל כך מכשיל להידרדרות כל כך קשה שהולכת להיות למטופל? שכבר עכשיו, למרות שהמטופל עכשיו כרגע הוא קצת מתעונן והכל, אבל הוא לא נראה גמור נשימתית, הוא עדיין מחזיק סטורציות והכל. נראה בסדר, קצת החיכרתי והכל, אבל סטיב כל כך בטוח שהמצב הזה כל כך קשה. רעיון?